אנחנו נתחיל את הערב ארט פואטרי, ואני כמובן מתרגשת, ואני רוצה קודם כל להודות לכל מי שהגיע, לכל המשוררים והמשוררות שהקריאו פה את השירים שלהם, ובמיוחד להודות לאיריס אלחנני, כי איריס אחראית לכל המקום היפה הזה שלפנינו, לתערוכה, לדברים היפים שתלויים, והיא האוצרת של התערוכה, בוחרים אומנות, בוחרים אהבה. וגם איריס יזמה את הערב, ובזכותה אנחנו פה. כן, ויש לנו פה חיבור מקסים בין אומנות ויזואלית לשירה, אומנות המילים. חיבור בין שתי אומנויות שהוא מאוד טבעי ומאוד מתבקש. זה חיבור בין צורה, קו, כתב, צבע וציור, לבין מילים, מטאפורות, מצלול, מקצב, חריזה ועוד בשירה. בשניהם, בציור ובשירה, יש התרחשות ויש מסר. יש ציורי מציאות ויש תיאורי מציאות. ויש תנועה. תנועת המכחול והכתב היא תנועת המילים והשורות. ויש גם ביטויים שונים של רגשות. מבחינתי, שיר הוא ציור במילים. ומי שיודע, אני גם ציירת וגם משוררת, אבל אני לא משוחדת בנושא הזה. אני חושבת שבאמת יש איזשהו חיבור קסום בין שתי האומנויות האלה. החוויה מציור, מכל אובייקט ויזואלי, היא מיידית. כשאנחנו משתמשים במילים, נדרש זמן הקריאה, או זמן השמיעה, לקלוט ולהפנים את החוויה או הידע המועבר. החוויה מתפתחת עם הקריאה ועם השמיעה. שיר אומנם כתוב במילים, אבל שיר, בשונה מפרוזה וסיפור, בנוי כך שהזמן לקלוט ולהכיל את החוויה הוא קצר. אפילו אם מדובר בשירים ארוכים, אם זה צורת הפואמה או שירת הרחבות. החוויה בקריאת שיר יש בה סוג של הבזק, חיבור מהיר, שדומה ומזכיר את החוויה המיידית מאובייקט ויזואלי. גדולתו של שיר היא בביטוי התמצית, המהות. משורר עובד קשה לבחור את המילים המדויקות ולזכך את השורות כדי לייצר את החוויה התמציתית הזו, שבמיידיות שבה היא משאירה בנו רושם, ובכך דומה ומזכירה את החוויה באובייקט ויזואלי. וזה נושא רחב, אפשר עוד לדון בו לא מעט. אני מקווה שהערב נהנה מכל העולמות, מעולם הציור ועולם השירה, ואני גם חייבת להזכיר שערב הארט פואטרי תוכנן במקור להתקיים לפני חצי שנה, ב8 באוקטובר, והוא כמובן בוטל. ובמבט לאחור זה אפילו מצמרר לחשוב על כך. ב7 לאוקטובר, שבת בבוקר, כולנו התעוררנו לעולם אחר. אז עדיין לא היינו מודעים לגמרי למה שמתרחש, ולא היה לנו מושג על מה הולך לקרות ולהתגלות. ועדיין, לצערנו, חצי שנה אחרי, המלחמה וכאביה לא מראים סימני סיום. ופה גם הזמן להתפלל ולבקש
את שלום החיילים, חזרת החטופים וסיום המלחמה. היום אנחנו, כל אחד ועולמו הפרטי, כל אחד מה שעבר, חווה וחווה, מפוקחים יותר, אבל גם כואבים יותר. אי אפשר להימנע מהטראומה הנוכחת בכל. אם זה כשאנחנו מגלגלים פוסטים בפייסבוק, בחדשות, בשיחות, זה לפנינו ואיתנו, וזה לא מרפא. וזו הסיבה שבחרנו להתמקד הערב לא בטראומה ולא בחוויות הקשות, אלא בריפוי, במקום המרכך, במקום המאפשר לחיים להמשיך. וזה בדיוק המקום של בוחרים אומנות, בוחרים אהבה, ואנחנו בוחרים גם שירה. והערב ננסה לאגד את כל הבחירות האלו ונשמור אותם בלב. ותודה, תודה לכולם. ואני רוצה להזמין את שוקי גוטמן, משורר, סופר, עורך, מו"ל ומה לא, שגם מנחה איתי ביחד את הערב לומר כמה מילים. שוקי, תודה. ערב טוב. ערב טוב. מה שלומכם? שאלה טובה. מספרים שרבי נחמן ברסלב היה אומר ששואלים אותם מה שלומך, ואלוהים, הוא היה אומר שלומי רע, אז אלוהים היה אומר לו, אני אראה לך מה זה רע. ואם היו שואלים את האדם מה שלומך, הוא היה אומר שלומי טוב, אלוהים היה אומר לו, זה טוב, אני אראה לך מה זה טוב. אז קחו את זה לאן שאתם רוצים, אז אני מקווה ששלומכם בסדר גמור. בכל אופן, תודה רבה למיכל פרי, בדיוק הרבה מחיאות כפיים על היוזמה הזאת, תבוא ליוזמה של האירוע שירה, וכשמיכל אמרה לי אירוע שירה במסגרת בוחרים אומנות, בוחרים אהבה, יופי, לי, אוקיי, אנחנו בוחרים שירה, ולאחר מחשבה אמרתי לעצמי, זו השירה, היא זה שבחרה בנו, המשוררים, המשוררות, כי שירה היא בעצם הטבע האמיתי שלנו. היא זו שבחרה בנו, היא זו שמאפשרת לנו, לכוחות היצירתיים שבנו לפעול. השירה היא כן דם שזורם בגוף הרוחני שלנו, ואפרופו הקשר לאומנות, הצייר האמריקאי רוברט מטוול אמר שהמכחול עושה את מה שעליו לעשות, יגיעו באקראי למה שאדם לא יוכל לעשות לבדו. פה יש פה איזשהו חיבור גם לשירה ולאומנות, כי השירה באמת מאפשרת לנו לנהל את הרגשות, להיות מדויקים יותר, להתבונן באופן מיוחד על מה דברים שקורים, להתחבר ליקום, לתודעה, לחדד את הכוחות שלא היינו שם קודם, כמובן לבטא את עצמנו, ובעיקר דרך המילים אנחנו מבטאים מסע אישי של כל אחד מאיתנו, מסע של החברה שלנו, מסע של כולנו, ובאמת בחודשים האחרונים אנחנו עוברים מסע מטורף, ואני לא יודע איפה נקודת המוצא, איפה נקודת היציאה של המסע הזה, אז אנחנו המשוררים והמשוררות שהגענו לכאן, היינו אומרים שבעצם כל החיים שלנו זה יצירת אומנות אחת גדולה, אז בואו ננסה לענות קצת הערב הזה מהאור, מהשם, מהשמיים שהיו לנו בבוקר, מהים, מהאביב שפוקד אותנו. אז אנחנו נצא לדרך. אז אם אנחנו יוצאים לדרך, אני אזמין את המשוררת הראשונה לקרוא כאן משיריה. אני מבקש להזמין את ציפי שחור. ציפי שחור היא משוררת, סופרת ועורכת ספרותית. ציפי שחור הוא מעמודי התווך של השירה העברית בישראל,
פרסמה קרוב ל-40 ספרים, ספרי שירה, פרוזה, ספרי ילדים ונוער, במשך כעשור שימשה כעורכת כתב עת מאזניים מטעם אגודת הסופרים, זכתה במספר פרסים, פרס ראש ממשלה ליצירה פעמיים, פרס אקו"ם, פרס פוקסקי, פרס גוגל לספרות יפה. צילי גם פרסמה את שיר ריפוי, שממש מתחבר גם לתקופה הזו, לרפא את הנפש, כמו השירה לרפא את הנפש. אני מזמין ציפי, בבקשה. תודה שוקי. מה אתה חושב? אני כבר בגובה שלך. זה אשליה. ערב טוב. קודם כל תודה לשוקי ולמיכל ולאיריס על היוזמה הזאת לעשות גם שירה, כי שירה מתחברת לכל דבר. אני תמיד אומרת ששירה היא כמו גבינת מוצרלה. איפה ששמים אותה, היא מסתדרת. היא מקבלת את הטעם. אם זו אומנות, אם זה ריקוד, אם זו שירה, מוזיקה, כל דבר. וזה הכוח של השירה. ולפני כמה שנים הייתי עם איריס בביאנלה בוונציה, וחיברנו בין שירה לבין אומנות, וזה רק מראה כמה שאנחנו גבינת מוצרלה. אז אני אתחיל ואני אקרא מתוך הספר ששוקי הזכיר אותו קודם, שיר ריפוי, כי באמת שיר ריפוי כוחה מרפא של השירה, הוא באמת ספר לשמחתי הוא עוזר באמת לאנשים רבים, הוא גם משמח, אבל מאז שהוא יצא בקורונה, במלחמה, הספר הזה הפך להיות ספר תרפיה, וספר שבו אנשים מוצאים דרכו נחמה בשירי אהבה, בשירי ריפוי, שירי התרגשות, נחמת הילד, ילד הפנימי וכדומה. אני אקרא מתוך השער שירי אהבה, כמה שירים קצרים. אני אתחיל בשיר אהבה מוצר לא מתכלה. זה כל כך מתאים לעידן שלנו, שאנחנו מחפשים דברים שמתכלים, אבל אהבה היא לא מוצר מתכלה. אהבה מוצר לא מתכלה. אני מנסה אותה בגופי, עם מעבדה ניידת. אני שואגת אותה עברות יצורים, בכל מאודי מתפללת אותה, מעמידה אותה בניסיון ובמצבי צבירה. והיא איתנה, לא מתקלה, לא מתבלה, אף לא במילה, ומתברכת. אני אקרא שיר שנכתב לפני 40 שנה. וכשהוצאתי לאור את הספר הזה, פשוט לקחתי אותו מהספרים הראשונים שלי, והבאתי אותו לכאן, כי הוא כל כך התאים, וכבר אז כנראה התעסקתי בנושא הזה ולא ידעתי. על חלוף לאהבה. על חלוף לזמן. תחשיד אהבה עוטה קרירות גביש. על חלוף לאהבה. קשת אהבה דורכת חיצה עליי. על חלוף לאהבה. איתי מגביעה שררה, איתים קמוצת יד, ואף על פי, בקסמה ובאונייה, על חלוף. תודה רבה. ואני אזמין עכשיו את ראובן שבת, יליד פתח תקווה, סופר, משורר ועורך ספרותי, מול ההוצאה לאור, ארגמן מיטב, מייסד ומנהל האתר הספרותי בכיוון הרוח. ראובן הוציא לאור 4 ספרי שירה וספר ביוגרפיה, פרסם סיפורים קצרים, מעשות ומאמרי ביקורת
בכתבי עת מובילים לספרות. שני ספריו החדשים מחכים לנמרים, ספר שירה, ונמר טורקי וכל השאר, פרוזה, סיפורים קצרים, יצאו לאור השנה. אז ראובן, בבקשה. אני אקרא שירים שהם דווקא לא מקרא, רחוקים מההוויה הישראלית, לא נוגעים בה. אני רואה שהם מבחינתי לפחות נותנים איזושהי פרספקטיבה של התמודדות פרופורציונלית, שלא הכל צריך להיות בישראל, סביב ההוויה שלנו וסביב כל הדברים שאנחנו רואים, המדממים, הקשים, הכאובים, תקופי הדעת, הלא ברורים, ולעיתים גם המעורבים. ולכן אני בחרתי בשני שירים, במקומות שהייתי בהם פיזית. האחד זה במילאנו, בבית הקברות לפני מספר לא רב של שנים, בערך 4 שנים. והשני זה מלפני כמעט 40 שנה, בניופורט, שהיא נמל עיר קיץ היום. אז היא הייתה עיירת דייגים לא גדולה, עד שהפכה להיות לאחת מערי הקיץ המובילות בעולם. נמצאת במסצ'וסטס. אני מקווה שאמרתי את זה בסדר. בית הקברות היהודי הישן במילאנו. בבית הקברות היהודי הישן במילאנו, עיניי נעוצות בזהב שמש חלמונית הגובעת על המצבות. ביציאה החפוזה במכונית לעבר הרי לומברדיה היפים, הנשמות העתיקות נמות, שינה סקרנית ורכה, ולנכחן עשב ירוק גבוה ופראי, ופינת התקהלות כלופת קירות, וגג עירום מעוגל בחציון, בשקט בודד של עצב נצחי, ולמרחק הערב הפולש, להקת סיסים מפזרת מעוף מהיר על עננים אפורים, ועיניי נפרדות משם, בדמעות קלות של נחמה יהודית. אני ממליץ להגיע לשם, זה באמת מקום מיוחד, הוא נמצא בקצה הצפוני של מילאנו, ממש בקצה הצפוני, בכיוון באמת היציאה של לומברדיה ובאזורים האלה. השיר השני שמתייחס אלינו בניופורט נקרא עלבת סתיו כתומה. עלבת סתיו כתומה צובעת את עצי העדר במסצ'וסטס. ניופורט היא עיר חוף קטנה שם. גלים מערסלים בה סלעי חוף וענני מוח. סלעי חוף וענני מוח צובעים את השמיים בלובן סוכר. זקנתי ובאתי אלייך ניופורט בחלום של סתיו גובע, רוצה לגעת בכל מאודי, בזיכרון ריח ים מנוח, בכפות רגליים צעירות, לפסוע במתק צעדים על חופייך, אני חושב שזה השורה. גם מי שלא היה בניופורט, אני לא יודע מי יהיה לי עוד הזדמנות ללכת לשם, אז אני ממליץ. יאללה, תודה. תודה לראובן שבת. האפשרות הבאה שתקרא היא ורדה שפילבורף, עורכת דין ומשוררת, ילידת העיר רחובות, חיה ויוצרת בתל אביב, פרסמה 3 ספרי שירה. היא מנחה בהוצאת פרדס, ורדה בהוצאת עמדה, וגם בהוצאת עמדה את פרפר בגנז. ורדה, בבקשה, זו הזדמנות ורדה לומר מזל טוב. מלאך ולידה ליום הולדתך, מזל טוב, אושר, בריאות, והמשך יציאת צורה וחכים כולם. בבקשה. היום יום הולדת, ואני חושבת שאלוהים או היקום סיפרו לי את הערב הזה, קריאה של שירים.
השירים, אני רוצה להראות את הכריכה של הספר השלישי שלי, פרפר הגבס. אני לא יודעת אם רואים את זה מרחוק, אבל מתוך השבר ומתוך הכאוס שמצויר כאן על הכריכה, עולה כפורח הפרפר ורוד. והפרפר הזה הוא הפרפר של החיים, הפרפר של האהבה, הפרפר של האמונה, שמישהו, היקום או אלוהים, שומר עליי ונותן לי הגנה. אני אקרא שני שירים. השיר הראשון הוא מתוך פרפר הגבס. על פרפר הגבס זה על שבר או תאונה שהייתה לי לפני כמה עשרות שנים, ויצאתי ממנה כמו שאני נראית. והשיר השני הוא פרפר הגבס משנת 2023. משוחררת מהגוף, מהצללים, מהכאב, מהפחד, מהכבלים, נושמת את ריח האוויר והכל, העננים, העצים, הבתים, הבניינים, האנשים שעוברים, הפרחים. הייתי יפה, הרגשתי יפה, העולם היה מגרה, מלא רמזים, שולח אותות נסתרים, שולח הבטחה לתכלת שמיים, לחופש. בתל אביב יפה בסוף הקיץ, השקיעות זוהרות, משתקפות במים, טעם הים מלוח על שפתיי, והאוויר מתוק מתוק. הציפייה למשהו גדול שיקרה בערה בי, העולם היה כתום, האור צלול, שוב ילדה או תינוקת רוצה לבלוע הכל, הייתי יפה שזופה ושיכורה, כל העולם שרוע לפניי, מלא הוד ויופי, ואני באתי אליו משוחררת, לגמוע את החיים במנות גדולות, להתענג על רגעים שהוענקו לי במתנה כמתנת חינם. הנה אני עפה אל האור. ובקיץ האחרון נפלתי מסולם, והייתי מאושפזת באיכילוב בשיקום, ולא האמנתי שזה קורה לי שוב, וכולם אמרו לי פרפר הגבס, לשאוב כוח מפרפר הגבס הזה, מהפרפר הוורוד הזה, והיה לי קשה, חשבתי שאלוהים כבר לא אוהב אותי יותר, ויום אחד הרגשתי אותו, הוא בא אליי פרפר הגבס, ומהרגע הזה פשוט חזרה אליי כל האמונה וכל האהבה של החיים, ועל זה השיר הבא, שהוא נקרא פרפר הגבס קיץ 2023. כבר ימים רבים הוא לא איתי, עוז רוחו ומעופו, זרים אנחנו. עד הלילה שצירעה קטנה נגסה בי, זרם מחשמל והצליפה. והוא בא אליי כמו חבר ואוהב, הושיט לי כוח עז, כנפי רוח ושושנה שאפרח. ועליתי למעלה, ולמרגלות השיקום בפלס, מן הקיר של קפה ארומה בערב, זר חמניות הביט בי, כמו שמש, פטריות צצו אדומות לכבודי, מסמנות דרך, ופרפרים עפו כמו רמז. ועליתי למעלה, מי שמכיר את השיר של הרב קוק, של בן אדם מלא למעלה עלה למעלה בן אדם עלה למעלה כי כוח עז לך, עלי למעלה עלי בית אדם, כי כוח עז לך, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, עלי למעלה עלי. זה המקום.
נזמין עכשיו את יורם גלילי, משורר וסופר, עורך לשוני וספרותי, מו"ל ואיש תקשורת. פוטו מלחמה הוא ספר שיריו הראשון, שלא בכוונה הנושא הפך למאוד משמעותי בימים המטורפים שאנו חווים לאחרונה. כרגע יורם עובד על שני ספרי שירה, גלי חלומותיי ומוזיאון אורבני. תודה רבה מיכל ושוקי, מאיר זה באירוע. וכפי שמיכל אמרה, פוטו מלחמה יצא בימים אלה במהדורה חדשה, עם שירים למרבה הצער ל7 באוקטובר. ואני אקריא שיר שכתבתי אותו אמנם על מבצע שומר החומות, עם איור מקסים של גבי קזן, שיכול לראות אותו, אבל הוא הופך להיות יותר אקטואלי מתמיד דווקא היום. למרות שיש בו תקווה, ניצוצות של תקווה. הבומים של ירות טילי הקסאם בשמיים הבוערים לפנות ערב מתערבבים בעוצמת הפיצוצים של הזיקוקים ביום העצמאות. שניהם מזעזעים את גופך, עיניך נשואות השמיימה, מחפשות הבזקי פיצוצים, תרות אחר כוכבי התקווה. הקרקע נרדת תחת רגליך, ידיך מתכסות ברסיסי טילים, אויב או ירות. חזך מוגן מפני המון מוסת. נשמתך מבקשת חיסול לנפש מפני מגפה פוליטית, המותירה ניצוצות קבים, אזעקות מחרידות, וצילומי סלפי עם אש השנאה. ואני אעבור לשיר יותר אופטימי מהספר גלי חלומותיי, שקצת מתאר אהבה, מה שחסר בימים האלה. לשונות מתגלגלות. לשוני מתגלגלת אל לשונך, חולפת מבעד למחסום השיניים, ומטפטפת לפיך טיפות של תשוקה. לשונך מתגלגלת אל לשוני, חופשית ממחסום הפחד, ומתעלמת מטיפות הזיעה. שפתותינו נצמדות זו לזו, ומשחררות את חרצובות לשוננו, בליל האביב מול הים הסוער. תודה רבה. אני מבקש להזמין את חגית בת אליעזר. חגית בת אליעזר היא שילוב מאוד מיוחד. היא משוררת, אבל היא משוררת שיש לה תואר ראשון במתמטיקה, במדעי המחשב מאוניברסיטת העברית בירושלים, ותואר שני במתמטיקה, תואר ראשון במתמטיקה במדעי המחשב, תואר שני במתמטיקה בטכניון, נכון, בחיפה. ולא לכל המשוררים יש את התואר הזה, תדעי לך. יש תארים אחרים. שירה פרסמה במוספים ספרותיים של העיתונים הארץ, מעריב, מקור ראשון, כתבי עת ספרותיים, כותבת רשימות ביקורת על ספרי שירה, סרטים, הצגות תיאטרון, וסקירות על אירועי ספרות באתר כיוון הרוח בארגון תרבות, בו היא משמשת גם כעורכת מדור השירה, היא יזמית תרבות, עורכת, מנחה אירועים של שירה באסונות ספרותי בדיזיקוף סנטר. חגית בת אליעזר, בבקשה. תודה להצגה. אהבה במובן הרחב זהו נושא קיומי מלבב. תודה לכם על בחירת הנושא. מוטב שאדם יאהב את הסובבים, את האנשים, את בעלי החיים, ויתייחס לעצמו בקלות ובמידה של הומור. אני אקרא מספרי החמישי שעדיין בכתובים, ואני מקווה שיראה אור השנה. המראה. עליי הגשר לא יקרוס, אני נוהגת יאריס קרוס. ג'יפון חדש, איך עוד לחרוס, סס להמריא כמו אלבטרוס. במוח הסבוך קשות, מקום נרחב לרגשות. הקשב מנוע, ראו שמשות, שמחה גדולה יש חדשות.
אתמול סרקתי רשתות, מעל התבטאויות בוטות, בלט כל אלם חמודות, גילה עניין, שלח אותות. עכשיו בדרך לפגישה, הלב מאיץ על הדוושה, התלהבות זו הגישה, כמה נפלא להיות אישה. השיר השני פורסם בדף האירוע על ידי מיכל, תודה רבה. אהבת החיים, משליחה חכות ובלי לחכות, מסלולי הולך בחג, יש שחוזרות עם דג. תודה רבה. והמשורר הבא הוא יחיאל לוי, או יחי. שיריו פורסמו בכתבי עת שונים, באנתולוגיות וברשתות החברתיות. יחי משתתף בערבים ספרותיים. תנה אדם הוא ספר השירה הראשון שלו, בעריכת דורי מנור ובהוצאת עמדה, והספר זיכה אותו במענק של מועצת הפיס לתרבות ואומנות. יחי חיבר שיר במיוחד לאירוע, שזה מאוד מרגש, והוא יקריא את השיר ויש שיר נוסף. אז תודה יחי, אתה מוזמן. קודם כל, תודה מיכל, באיזה מרחב מקסים, איזה יופי. אני אתחיל עם Lost in Paradise, ששיר טרי. אפשר לספור את זה בשעות. מעגל חיה. אז זה ניסוי כלים, אני מנסה עליכם. דבר למיקרופון. בבקשה. מנדלת כוכבים מתעגלת בקווי מכחול, קו לקו צרה תבנית, יחלה מקדשייך. גלבך רטוב, חדרייך בעמיו, וילוניו פקוחות, והאור בוהק מחלוניו אל הגן, אל עץ חי בלי מתום. רקדנת לרגליו, עץ הוא שורשיו, ופסמי אדמה שלאחר הגשם, שלווה שוחה בעלמתו, והשקט צוהר עלייך, נשקף מערובות עין, צף מבין הריסים. דלת אמותייך נמשכים למרחוק, חוט שני, קבוצותיו אסורות אל העץ, ואל מחברתו השנייה, אזורת אל מותנייך, שלוחת עדן אל עדנייך, לשוט ולהשית, אונייה ותענייה, ים כחול גלבך. תכלת שמיים סמוקה מעל, פושטת ענני שכבות, נוצות, והכבשים רואות אל דודי התום שפועה בך. ואלוהים גדולים שוחקים, משתאים, ואובים לך חימום מסלול מחדש. והשיר הבא רוצה להגיד שרגעים של אהבה עושים כחול בשמיים. אז תודה על ערב מלא צבעים ויופי. תודה וחג שמח, שנשמע בשורות טובות. תודה ליחי. המשוררת הבאה שתקרא היא נטע דריקלר. נטע היא בת 34. אומרים כגיל, היא הצעירה מכולנו כאן. גרה בתל אביב, בוגרת מחלקת הכתיבה של מאושר, מסיימת תואר במדעי הרוח והחברה באוניברסיטה הפתוחה. נטע היא גם כותבת את התוכן של עיריית תל אביב, עוסקת במדיה חברתית, והיא אחת ממפיקות הליין הספוקן. מה באתי להגיד? שירת כבר מעל שנה בתיאטרון עונה. נטע, מה באתי להגיד? בבקשה.
ערב טוב, אני נטע דרוטל. אני אשמח לספר רק לפני זה סיפור קצר, במקום אנחנו בערב של אהבה. אתמול בבוקר רכבתי לעבודה על אופניים, וככה בזמן הרכיבה אני גרה ממש מרחק של 5 דקות נסיעה מהעבודה, והושטתי את היד בזמן הרכיבה על הסלסלה להוציא את הטלפון. זה קישור שאין לי אותו, ממש לא משהו שאני יכולה לעשות, ולא למה החלטתי לעשות את זה. וכמובן שאיבדתי שליטה וככה התרסקתי לגמרי עם האופניים, וחשפתי את עצמי והתקשרתי לחבר שלי בוכה, אמרתי לו, אני בסדר, אבל כואב לי, תבוא להציל אותי, והייתי ממש קרובה לבית, אז הוא בא והוא כל כך נלחץ, שבדרך אליי הוא עשה תאונה עם האופניים, והוא לא עצר, כי הוא כל כך דאג לי, אז הוא הגיע אליי מדמם, והיום בדרך לפה עלינו על האוטובוס לכאן, כשגילינו ממש אחרי תחנה 2 ששכחתי את הדפים של הטקסט, אז הוא ירד כדי ללכת הביתה, להביא לי את הדפים כדי שאני אגיע לפה בזמן, וכמובן שנתקע עם האוטובוס, והנהג הוריד אותם, כי נגמרה הסוללה לאוטובוס החשמלי, ונעשו כאן. אז זה סיפור האהבה שלי, בכל זאת ככה אנסה לעשות בעל פה, ואם אני אצטרך את הדפים אני אשתמש בהם. אני עושה ספוקן וורד, זה קצת שונה משירה. קשה לכתוב כשטוב, אלוהים יודע כמה זמן חיכיתי שיהיה, כמה הריות טרפתי, כמה מוסכמות שברתי, כמה גבולות עברתי, אני פנתרה. כשכולם ישנים אני יוצרת, אני מפרפרת, אני מאמרת, לא מפחדת מהרע, אני פנתרה. אין לי דקה לנשום, אני באמוק כל היום, ויש כל כך הרבה לטעום הזדמנויות נופלות עליי מהשמיים, אני שליטה אותם כמו מים. כל הסנסורים שלי סגורים כמו שדיים, ויש גבר שאני לא יכולה להוריד ממנו את הידיים. וטוב, כל כך טוב שקשה לכתוב. אז מה זה משנה שהמיטה רכה מדי כשהוא כל כך טוב אליי, ולמי אכפת שהזנחתי את כל העציצים, ושהברכיים שלי תמיד כחולות, כי אני כל הזמן נתקעת בחפצים, והשיער שלי בגללו תמיד סבוך ומבולגן, כי כשאני איתו אני מאבדת כל תחושת מרחב וזמן, וכשאני איתו הכוכבים נראים אחרת. וזה לא שאני צריכה גבר כדי להיות מאושרת, כן? שימו לב, עד לאחרונה טיפחתי לבדי, גג פורח ומלבלב, וגם עם חברה אפשר להתפקע מצחוק עד שכואב. גם עבודה יכולה להיות כיפית ומספקת. על החוויות מהמדבר האחרון אני עדיין מתרפקת, טוב לי, ועוד לא בטוחה אם זה בעיקר הוא או אני נוטה לחשוב שהדבר הזה שיש בינינו מטורף, אבל אולי זה דווקא הכי הגיוני. אולי גם הוויד משחק פה תפקיד. אבל איך אפשר להקטין עוצמותיו של קשר שסוף סוף לא מרגיש כמו שדה קרב? שהכל הדדי מאלף עד תו, זוגיות שהיא לא מלחמה. מה? המצאתי את זה עכשיו. רגע, אני כן אקח את הדפים, סליחה. פשוט. סליחה. ואומנם גבר לא פותר את כל הבעיות כולן, אבל עד שהגעת, מאמי בוא נודה, הבעיות הגיעו די משם, עד שהגעת שתיתי תה מר, אבל הגבר שלי הוא 10 כפיות של סוכר, ואולי זה בדיוק הקטע, ובעצם התשובה, עד שהגעת הייתי בטוחה שאם זה כואב זאת אהבה, והייתי צריכה לשכנע את עצמי שזה מותר פשוט להיות בטוב, שככה אפשר. עד לפני רגע בכיתי כמה רע, ופתאום וואו, אני בשוונג, אני לוהטת פנתרה, כל העיניים עליי, אל תגידו לי די, חיכיתי הרבה יותר מדי שיהיה טוב, שיגיע תורי להיות נאהבת ולאהוב, עכשיו תורי להבריק, עכשיו תורי להצליח, אני לא נולדתי ככה אשכרה, עבדתי כדי להרוויח, אני הגעתי ויצאתי כדי להגיע לנחלה, אבל הטוב בהתחלה מרגיש כמו סוג של מחלה, רוצה להקיא אותו החוצה, כי אני כל כך לא רגילה. לא נוגעת בטוב יפה שלי, לא נוגעת בכלל, סתם עושה לי בלגן בבטן וחבל. הרי לא לימדו אותנו ביסודי, בחטיבה ובתיכון, איך לדעת להיות נאהבת נכון. זרקו אותנו למים בלי הוראות, לא היה מבחן מסכם בקבלת מחמאות, לא היה בוחן פתע באיך להישאר מבלי למות מהפחד שהטוב ייגמר, ולא שיעורי בית או בוק ריפורט או תרגיל על להרפות ולשרות במרחב מכיל. זה אימון שיעזור לטוב לרדת בגרון. אני הייתי בחוג חמשירים פעם עם שרה לשרון. הרבה יותר קל לטפח את השרון מלהילחם על עיקרון. ואומנם לכתוב זה תרפיוטי, אבל זה לא פתרון.
עד היום לא קיבלתי חוברת שמציגה שיטות שמדגימות איך להיות משוחררת, לעמוד מול גבר ולהרשות לעצמי להיות מכוערת. איזו הדרכת שדה על איך לא להתאמץ להיות מישהי אחרת. בקורס שיווק למדנו איך לעשות סרטון תדמית, אבל אין באוניברסיטה אפילו הרצאה אחת על קבלה עצמית. אף אחד לא לימד אותי איך להתרפק לתוך חיבוק, כשהוא לוחש לי את יפה ואז פותח עוד בקבוק של יין אדום, עוטף ומלטף, נוטף רכות ומתיקות, מלטף בפראות. ועדיין אני תוהה, אנחנו משחקים באבא אמא או שזו המציאות כי זה מפחיד בטירוף, זה מגרד בכל הגוף, במתנ"ס מלמדים רק זומבה ואגרוף ואני צריכה מכינה שתעזור לנו לעוף. ברחתי מהטוב כל כך הרבה זמן שלא מצליחה להכיל אותו, עכשיו כשהוא כאן, כמה שיט אכלתי מכל הכיוונים, לא היה לי טוב באמת כבר שנים. לא ידעתי כמה שליטה יש לי, כמה בחירה שאני יכולה להחליט ולשקוע ברע. אני יכולה לבחון סיטואציה מכמה כיוונים, אני יכולה לנהל את הכעס עוד כשהוא בפנים, אני יכולה לעצור, להקשיב ולהפנים, אני יכולה לבקש רגישות במקום להתעצבן בדיעבד, אני לא חייבת לעשות הכל לבד, אני הטראגית, המתייסרת, מלכת הדרמה הבלתי מעורערת, כבר לא חייבת לשרת את הדמות. אני אזהה את הצורך לפני שאבחר באלימות. יש מפלצת שגרמה לי לחשוב שבלעדיה אני אקרוס. כבר שנים שהיא מסתירה לי את החצי המלא של הכוס, רק הייתה אומרת אקשן והייתי חייבת להרוס. כל אקט לכיוון של הרס עצמי, היא הייתה מחייכת חיוך ערמומי, חושפת שיניים חדות שמאיימות לנגוס. אבל אני ביליתי יותר מדי זמן בלכעוס. סיימתי לעבוד אצלך גברת. מהיום אני הבוס. תודה רבה. כלומר, אפשר, לי גם יש ליין ספוקן וורד, כמו שנאמר, ויש לנו ערב ב-29 למאי, ולעוד חברה, ערב כזה של ספוקן וורד, אז אם מישהו מעוניין, אתם מוזמנים לבוא בתיאטרון תמונה ב-29 למאי, ב-9:30. תודה. תודה שהזמנתם אותי. תודה לנטע מקסימה, ונזמין את שוקי גוטמן. שוקי משורר, איש חינוך, מנטור להתפתחות אישית, יזם תרבות, עורך שירה, מייסד אשכולות פואטיקה, הוצאה לאור של שירה עברית, מנחה סדנאות לכתיבת שירה, שופט בתחרויות, הוא חבר ועד מנהל של אגודת הסופרות והסופרים בישראל, ושיריו פורסמו בקבצי שירה ובכתבי עת שונים. שוקי פרסם 6 ספרי שירה, ספרו מה איבדת בפולין תורגם לאנגלית. אז נקבל את שוקי. הדבר הכי חשוב לא אמר, מתה 84. אוקיי, אני אקרא 2 שירים מתוך פחד הגבהים של הפינגווינים, זה הספר השירה האחרון שלי, שיצא ממש לאחרונה, לפני כשבועיים התקיים אירוע השקה. אז ראשית, אני רוצה לציין שהספר הזה הוקדש לכל מי שיישא בליבו לעד את 7 באוקטובר 23 כזיכרון מכונן ובחירה בחיים. השיר הראשון, הקשב לכלום. מי שמסתובב היום במרחבי הדרום שומע את השקט. לכלום, זה לחשוב מה היה שם ב7 באוקטובר. הקשב לכלום. הקשב לכלום כי אין בו רגע רע. אין פגע נחמה ולא קורטוב חמלה. הקשב לכלום. משתרע על גדות עין שואג למרחק 0, מלא עד רע. הקשב לכלום כי אין בו והוא דומם ודובר אמת. הקשב. זה השיר הראשון. השיר השני מתוך הספר.
כולנו פצועים של המלחמה הזו בצורה כזו או אחרת. אנחנו, כל אחד מאיתנו מכיר מישהו שנפגע, שנרצח, שנחטף, חייל, איש מרד בעוטף עזה, ואנחנו נושאים את דמותם ביום ובלילה, שאנחנו הולכים לישון, מתעוררים עם דמותם, וזה המחיר שאנחנו צריכים לשלם כדי לחיות בארץ האהובה שלנו. השיר הוא ישן עם מתיי. ישן עם מתיי בכל פעם על יצואי, לא ננשום על אור משקים, מדבר עמם בחלומות, מושיט ידיים לגעת, שומע קול מלאכים ומחבק גוף חי. ישן עם מתיי, אומת חושך עמוקה, שמא אתעורר, לפרקים נרדם בצהרי יום לפיסת הזיה, לפעמים לא. תודה רבה. וכעת העת נזמין את מיכל פרי, היוזמת של האירוע. אז מיכל, כל הכבוד על האירוע המיוחד הזה. אז מי שלא ידע, מיכל היא ילידת ירושלים, משוררת וציירת. שיריה תורגמו למספר שפות ופורסמו באנתולוגיות, בכתבי עת, בספרות שירה. הציגה תערוכות יחיד והשתתפה בתערוכות קבוצתיות בארץ ובעולם. מיכל היא בוגרת מכון אבני לאומנות תל אביב, משלימה לימודים ותואר שני בחוג בספרות משווה באוניברסיטת בר אילן. אמא, שתי בנות, חיה ויוצרת בתל אביב, פרסמה עד כה 3 ספרים, ביניהם 2 ספרי שירה, בין אור לאור, בהוצאת ארגמן מיטב, ומרחב זמן שעבד, בהוצאת כתב. הספר החדש הספר זיכה אותו במענק של קרן יהושע רבינוביץ' לאומניות. אני שמח להזמין את מיכל, בבקשה. מיכל, והזדמנות, ושוב, להגיד לך תודה גם על ההזמנה להנחות איתך את האירוע, וגם על האירוע הנפלא. תודה רבה לך, מיכל. נראה. אז אני כנראה גם אסגור את הערב, ואני בחרתי להקריא שיר מתוך הספר החדש, באמת, מרחב זמן שעבד, שיצא לו ממש בימים האלו, ולזה אני צריכה משקפיים. והשיר נקרא פריחת הצאלון. נשימת השקט, תנועת אור וצל, ענפים מרקדים, פושטים זרועות ארוכות, מתוכן נפרסות אצבעות דקות, כלילות, פורטות על מיתרי אוויר. תנועת האור בתוכי היא ליטוף הנשימה פנימה והחוצה. זאת תנועת הרוח הנושבת, הלוך וחזור בעלים בענפים. יום שלם אני מביטה דרך 3 החלונות הגדולים, צופה באור העדין, נשבר אל תוך הזגוגיות, מטיל כתמים אפורים צהובים על הסורגים השחורים. הגן מתעצם משנה לשנה, הגזעים מתעבים, הענפים מתרבים, ואני נחלשת. ריבודי האור מתרפים וצעדיי מתקצרים. גג הרעפים התכסה בפריחת הצאלון, שלהבת פרחי אש אדומים. ביניהם פרחים שטרם הנצו, וסגורים בתוך כדורי עלי גביע ירוקים. דבורה זהירה מפזזת מפרח אש לפרח אש, מלקטת צוף. יריעת הירוק צפופה, ירוק כהה, ירוק בהיר, ירוק לימון, ירוק חום, מתחלפים עם תנועת האור. תכלת שמיים מבצבצת בין הרווחים.
צריכת עורף שחור מתפרצת, חותכת את האוויר ושוברת את הרמוניית הצלילים. בדיוק. ציפורי דרור בימי אופן המהיר חולפות ונעלמות, מותירות את מרחב התכלת חשוף ורך, נוכח בריקות אין סופית. עולמות מקיצים לאינסוף צורות מתהוות. אני שואפת את היופי. האם זה חלום? חיי מבט קצר אל האור. אז תודה. תודה לכולם. היה מרגש, מקסים. תודה לכל מי שהגיע. תודה לשוקי, לאיריס. ונקווה לעוד ערבים כאלה. כן, בשורות טובות. תודה רבה. תודה לכולם.